Fasten your seatbelt. One, two, three. Oh, no, baby! Every time in their face! Forget about me. יורי, אתה שומע אותי בירושלים, אני יכול להתחיל. אוקיי, ציון? ציון, הייתם על ה-9 yards האחרונים, קיבלתם בלוקינג, ביצעת פנטריישן, קיבלת כדור מהקווטרבק, כל מה שהיית צריך לעשות זה לונג רן לטאצ'דאון, אתה נופל על הקו של ה-20s, מה קרה? מה? אני אשאל את זה שוב. 9 yards האחרונים, קיבלתם בלוקינג, ביצעת פנטריישן, קיבלת כדור מהקווטרבק. עזוב, זה לא חשוב. זה לא יעזור. אני פשוט לא מבין כלום. אני פשוט לא מבין את המשחק הזה. מה זאת אומרת, אתה לא מבין את המשחק הזה, אז מה אתה עושה על המגרש? אני יודע, מסתובב עם הקסדה, מחפש את הווספה שלי. פתאום זורקים עליי את החפץ הזה. את הכדור. איזה כדור? מה כדור? זה כדור? ככה נראה כדור? פתאום זורקים עליי את זה, וכל האסטרונאוטים האלה עם הטייצים קופצים עליי, ומתחילים להתחכך בי, ואפשר להרגיש את הזין שלהם דרך הטייצים, מה זה? זה מביך. וכל האנשים האלה מסביב שצועקים, ג'יזוס, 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 מה זה? מה הם רוצים ממני? אני פשוט לא מבין מה הם רוצים ממני. אתה מבין? לא, אני לא מבין. נו, אתה רואה, גם אתה לא מבין. אף אחד לא מבין. מה עושים עכשיו? אני יודע. תחזיר את השידור לאולפן, אולי חיים יבין.